ראוי וחשוב להצטרף לאלו שקיבלו על עצמם ללמוד גמרא בעיון וצעירים משניות ואנשים תהילים, להצטרף איתם, להתחזק בלימוד התורה ולהביא תועלת לעם ישראל, כי התורה היא מחיינו וברך ימינו, ובשפחו הוא רוצה בעמלי התורה, אדם לעמל יולד. אז בוודאי כשעמלים בלימוד התורה זה מגדיל את זכות הרבה, וראוי בימים האלה להתחזק בכך ולהצטרף לעמול בתורה כל אחד ואחד במה שהוא יכול, וזכות זה בשפחו ואתן מעלים כל גזשות רעות וזרנו גזרות טובות ונזכה בשורות טובות במהרה בימינו אמן. תזכו למצוות. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפי עליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן.